האירוע עצמו הוא אירוע שמתקיים מזה השנה ה-13, בו מדליקים נציגי ארגוני שינוי חברתי שונים, ארגוני צדק חברתי, ארגוני עובדים, נשואות לחברה ישראלית טובה יותר, ראויה וצודקת, ולא חברה שפוגעת בחלשים, פוגעת בשכנים ופוגעת בכל מי שיכולה לפגוע. ארץ טובה, ארץ טובה, מלחמה עכשיו בלייב, בין פרסומת לחומוס וכוכב נרקב. אני שמח להדליק משואה אלטרנטיבית ראשונה זאת בשם כוח לעובדים, ארגון עובדים דמוקרטי. אני עושה את זה מתוך תקווה ואמונה שלרוב האזרחים בארץ העצובה הזאת מתחיל להימאס מהעריצות המתחזית לחירות וממותגת ככוחות השוק או כלכלה חופשית. הדור שלי מבין שהמאבק לצדק הוא מאבק על עתידה של החברה והמדינה. כי חברה לא צודקת היא חברה שדינה להתפורר ולפנות נגד עצמה. בשם פעילי ופעילות שייח' ג'ראח, אני מתכבדת להדליק משואה זו ולומר, שייח' ג'ראח, אל יאוש, עוד נגמור עם הכיבוש. הדרך היחידה להגנה בפני נשק גרעיני היא השמדתו של כל הנשק הזה. עולם ללא נשק גרעיני יתאפשר רק כאשר כל, אבל כל המדינות הגרעיניות יסכימו להתפרקות הדדית. ולכן אנחנו, אנשי החברה האזרחית בישראל, חייבים היום לפעול למען עולם בטוח ומוסרי יותר ללא נשק גרעיני. מתכבדים להדליק משואה זו בשמם של עובדי הניקיון באוניברסיטת בן גוריון, פועלות קשות יום, הנאבקות באמצעות אכזרית ולא מוסרית בניסיון הישרדות חברתי כלכלי. אנו קוראים למדינת ישראל ולמנהיגיה, העסיקו את עובדי הקבלן באופן ישיר. כבדו את זכויות העבודה, אותם אתם בעצמכם חוקקתם. אני מבקשת שמשואה זו תאיר את הזכות האנושית לזכור ולהתאבל. זכות אותה מנסה ממשלת ישראל למנוע בחקיקה מאזרחיה הפלסטינים. רק הכרה אמיתית בסבל שגרמנו ולקיחת אחריות יאפשרו תהליכי אבל וזיכרון ויובילו לפתרון הוגן וצודק לכל בני האנוש החיים פה. מדינת ישראל הוקמה על ידי פליטים ובני פליטים, אך מפנה עורף לנמלטים מרדיפות ורצח עם, וממשיכה לסרב לאורך כל שנותיה להכיר באחריותה להפיכתם של רבים מבני הארץ לפליטים בעצמם. אני מדליק משואה זו בשם הפליטים שברחו בגלל סכנה לחייהם. כשאני שירתי בגולני באזור שכם ב-2002, אני זוכר שהייתי מגיע הביתה ומחפש דיווחים אמינים על מה שאנחנו עושים בשטחים. העיתון הראשון ואולי היחיד שהייתי רץ אליו היה כל העיר. שם כתב צעיר בשם אורי בלאו היה מדווח על סיפורים ששמע מחיילים בתחנה המרכזית. אני מתכבד להדליק משואה לכבוד אורי בלאו, שמבין שחופש העיתונות איננו רק ערך העומד בפני עצמו, אלא כלי הכרחי כדי לחנך את החברה שלנו להילחם בכיבוש ולספר לעולם ולעצמנו את מה שאנחנו עושים. בידיעה שאני בעל פרופיל קרבי, הייתי ללא ספק צפוי להתגייס לשרת במערכת זאת. מערכת כוחנית ומבישה שאין בה כמעט זכר לצה"ל, צבא הגנה לישראל. זהו גוף המשרת אינטרסים שאינני מאמין בהם, ויותר מכך, רובם הגדול של אינטרסים אלה מוסתרים ממני וממכם. אני רוצה להאמין שיום יבוא ובחירתי תזכה להערכתם של אנשים שהיום מתכחשים למציאות האיומה, שאנו כחברה ומדינה יוצרים לעם אחר, ולנפשם של צעירים רבים שאולי לא מודעים להשחתה שהם שותפים לה. אני מדליק משואה זו לכבוד אלה הנבקים, על זכותם של אזרחי ישראל הפלסטינים לחיות על האדמות וביישובים בהם גרו משפחותיהם מזה דורות. אני מדליק משואה זו לכבודם של עיתונאים הנאמנים לצו שליחותם ומצפונם לפרסם את הראוי לפרסום ומסרבים להיות עיתונאים איתם משרתי השלטון ומצדיקי עוולותיו.
גרילה תרבות היא קבוצה פתוחה של יוצרים ויוצרות שבאה לקדם מאבקים חברתיים ופוליטיים על ידי זעקת שירה, מוזיקה ויצירה. הפעולות מתחוללות בתוך סערת שביתות והפגנות בניגוד לאירועי השירה הסטנדרטיים. לצד מאבק, גרילה תרבות באה להחזיר את ערך האחווה, ערך הסולידריות. היי אובמה, אם לא קצת עשן, אני הכי אוהב להצטנן מהמזגן בשיא הקיץ, שכולם הולכים לים. וכמובן לפני סיום השארנו כרגיל משואות לילדים, כי בסופו של דבר הם אלה שצריכים לסחוב הלאה. אהובה, מים לא קצת ישן, רואים טיפה שמיים, זה לא קצת מסוכן, אהובה, פילים מפה זה הקפה.